זה היה בירור, זה מובא, שאלה אל, יעקב אבינו ידע ברוח הקודש, הכבשים האלה לא שייכים לקדושה. לכן, לא, כן. כי אין, לא היה בהם נשמות ישראל. לכן נתן את זה, לכן נתן אותם לעשו. לא, לא, לא. זה היה, יש את השישים ריבו ויש את הכבשים האלה. מה? כן, זה מובא. זה מובא שיעקב אבינו ידע ברוח הקודש מה, איזה כבשים שייכים לקדושה ואיזה לא. הוא עשה בירור פה. מכאן, הייתי, השבוע הייתי, הבני שכר כותב, הוא היה צדיק מאוד גדול, רבי נחם מנדל מרימנוב, מהסיפור הזה, מהמעשה הזה, הוא אומר מכאן, שאם יש אדם שיודע שיש לו כסף או ממון או איזה רכוש לא, לא בקדושה, שייתן את זה לגויים. מהמעשה הזה של יעקב אבינו. הוא מביא ראיה. שייתן את זה לגויים? כן. לא לבית הכיסא. מה? אז הוא אומר, משמש יכול להיות שאפשר להשתמש בזה, אבל העיקר אל תשאיר את הכסף אצלך. תן את זה לגויים. כך הוא אומר. הוא אומר שם הדבר, זה מאמר, שיחה של הבני שכר, הוא אומר שיחה נוראית שם, ממש. הוא אומר כמה שצריך להיזהר בלקיחת כסף. הוא אומר, שאדם הרבה הרבה התפלל שלא יגיע אליו כסף שזה. שלא בקדושה. הוא אומר, אומר ככה, הוא אומר בלשון הזאת, והייתי צדיקים, קורא להם אנשי שם, שהיו בעל מדרגה רוחנית, וקיבלו כסף שלא בקדושה, ואיבדו את כל המדרגות שלהם בגלל זה. אם עכשיו בן אדם עם הכסף הלא טוב, אז נגיד, בוא נגיד מקווה, מה תגיד? כאילו, מה תגיד? כאילו, אני תתבול שם, כאילו... אם זה פועל... אתה בוודאות יודע ש... אתה אומר, יכול להיות שזה כבר לא... זה ודאי נחלש כבר בהמשך. ודאי שזה נחלש, זאת אומרת, לא אותו כך, הוא מסביר שמה, הוא אומר, זה נקרא כוח הפועל בנפעל. אז הוא אומר שאדם שאסף ממון שלא בדרך כשרה, הממון הזה מלא דינים, מלא דינים הממון הזה. ואנשים רוצים ממון ממון, והם לא יודעים, הם הביאו הביתה הצרות, איסורים, מחלות, ומי יודע מה שהם הביאו אליהם הביתה. כן, אז הוא שואל, אז מה יעשה האדם שידע לנצל? אז הוא אמר, אל ת... הוא אומר ככה, הוא אומר, שאדם לא ידחוק את השעה בעניין של ממון, רק ירבה בתפילות שהקדוש ברוך הוא ייתן לו. ואז הוא אומר, ואז כל כסף, אם תלך בדרך של תפילה, כל ממון שיגיע אליך, הקדוש ברוך הוא זימן לך את זה, שהוא ידע שזה לא יזיק לך. לכן עיקר התיקון זה ללכת באמונה ובתפילה בדבר הזה. והוא אומר, שם הוא מביא בהמשך, הוא אומר, והיו צדיקים שהיה לי איתם דין ודברים, אם זה מועיל לתפילה או לא מועיל לתפילה. אבל הוא אומר שזה מועיל. אבל אם אדם יודע במפורש על ממון שהוא מסוים שהוא לא קשר, הוא אומר, תיפטר את זה לזה. כן, זה לגורם. כן. אתם יודעים סיפור שפעם היה עם הרב, אתם מכירים? הרב, אני זוכר שהרב שאמר לו... נתן זה לקומר. כן, נתן זה לקומר, כן. ואז הקומר התחלף. כן. זה כוח גדול מאוד שיש בזה. מה? לא, אז זהו, יש משמע שיכול להיות שאפשר להשתמש בזה אולי לעניינים מסוימים, אבל העיקר זה להרחיק את הממון. איך אתה יודע אם זה כסף טוב? אז זהו, הרבה פעמים אפשר לדעת. הרבה מאוד פעמים. לכן אומר הבני שכר, העצה שאדם ילך בדרך של תפילה. שיבקש מהקדוש ברוך הוא, תזמן לי רק את הממון שזה. אני יודע שיש מישהו שחייב לי כסף מעבודה. חייב לי כסף מעבודה. הבנת, בוא נגיד איזה 5,000, משהו כזה, הבנת ואני יודע מאיפה הכסף שלו. הבנת מהמקומות הכי רעים שיש. אני כבר ויתרתי על זה. כן, זה באמת נקודה. העיקר בעצם, הלכה למעשה, אנחנו הרבה פעמים במצבים לא פשוטים, בפרט בדור שלנו. לא פשוט ותר גם על זה, לפעמים אתה לחוץ. זה מאוד לא פשוט. לכן, העצה זה לא... כן לקחת, לא לקחת, פשוט לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור... תעזור שיגיע אליי רק הממון שלא יזיק לי. שלא יזיק, כן. הבעיה שאנחנו... היום הניסיון הוא תמיד אחרי החיצוניות. אדם רואה ממון, מה זה? מי לא רוצה ממון? בפרט בדור שלנו, עם כל הקשיים, עם כל הניסיונות. כולם רואה? לכולם יש את הניסיון הזה. לכן... אז לכן צריך להרבות בתפילה על הנקודה הזאת. מה זה יהיה הציפורים? אז זה עוד, אנחנו נגיע לזה. יש בזה עוד... יש בזה עוד
זה רק... מה זה, עם הדדיים? מה? עם הדדיים, עם ציפורים, שענקות? לא, לא, פה, במעשה הזה, זה בהתחלה, לפני שהגעת... מה, זה במלך הבן שלך? דיברת גם... לא, זה הקפצן בעל הצוואר עקום. כן, אבל אתה דיברת גם על המעשה עם הבן מלך והבן שלך שהתחלפו, לא? בעברות וב... לקח אותם ליישוב, זה מהסיפור הזה, לא? לא, עכשיו הסכמנו את זה? דיברת, כן. שהקולות נועמות ביער, שהחיות גם... לא, לא, זה סיפור אחר. סיפור אחר? סיפור אחר, כן. אנחנו נגיע לכל זה, זה עוד... בהמשך הסיפור, יש בזה עוד עריכות גדולה בדבר הזה. כן. איך הרחם מביאים כל הפירושים, כל הדברים האלה? איך אתם מגיעים לזה? מה יש כזה? יש ספרים שמפרשים, וצריך זה... יאללה, לומדים, תוך כדי לימוד. בטוח. על מה הוא זכה? כן. האמת שלפני שבועיים קצת דיברנו על הנושא הזה, אבל לא פה באמת, במקום אחר. דיברנו על כל הנושא הזה. יש כמה וכמה קושיות על עשיו. איך יצחק רצה לברך אותו? תסביר הכל, תגיד... בכל אופן, יצחק זה לא אדם פשוט. עשיו, אתה רואה מה יצא ממנו, מה הרשע, כמה, איזה רשע גדול. באמת, עומק הדבר הזה, זה נקרא בסוד הבירור של האבות. פעם דיברנו על זה לפני כמה שנים, שהאבות היו צריכים בהולדה להוליד את ענף הקדושה בעולם. והבירור מתחיל מאברהם. תשימו לב איך בגלל חטא אדם הראשון היה גם באבות, עד יעקב היה בהם עדיין כלול הרע, מצד חטא אדם הראשון. אז תשימו לב איך נעשה הבירור. אברהם מפריש את הרע, איך? בישמעאל, נכון? אז איך זה נעשה בישמעאל? על ידי אישה אחרת, השפחה הגר, ולפני הולדת יצחק. זאת אומרת שההבדל בין יצחק לבין ישמעאל זה, גם שישמעאל קודם, כמה שנים לפני זה, 13 שנה לפני זה נולד, א', ב', 14 שנה למעשה. וב', הדבר שני זה גם, זה אישה אחרת. ההולדה של ישמעאל ויצחק זה שתי נשים שונות. אחר כך, ואברהם עשה בזה בירור גדול מאוד. יצחק הוא כבר במקום יותר מזוכח, אבל עדיין לא השלם. ואז הוא ממשיך לעשות את הבירור הזה. ומה הבירור? באותה אישה, באותה הולדה. עשיו ויעקב. בשלב של עשיו ויעקב, היה אפשרות שבאמת גם יעקב יהיה מצד הקדושה וגם עשיו מצד הקדושה. כי בעשיו היו תמונים כוחות של קדושה מאוד מאוד גבוהים. והוא היה לו את האפשרות לבחור בטוב. הוא בחר ברע, אז הוא נדחה לגמרי מענף הקדושה. אין לו חלק בענף הקדושה. אבל אילו היה בוחר בטוב, הוא היה יכול להיות יותר גדול ויותר גבוה מיעקב אבינו. היום דיברנו על זה. שזה שתי ענפים, ובזה הוא קנה את הבחורה בעצם מעשיו. מכיוון שהיה בעשיו, היה בו קדושה מאוד מאוד גבוהה, לכן עשיו, יש לו חלק ששייך לקדושה. וזה כל זה, זה העניין של הראש שלו. וזה בעניין באמת המוחין שלו. איזה חלק של המוחין של עשיו היה מצד הקדושה? כל התורה שבעל פה, כל שורש התורה שבעל פה היה אצל עשיו. והתורה שבעל פה יש בחינה שיכולה להאיר ומהירה יותר מהתורה שבכתב. זה סוד המשיחין, התורה שבכתב, התורה שבעל פה זה סוד המשיחין. לכן היה צריך להוליד את משיח בן דוד ולגלות כזה גילוי גדול בעולם. אבל הוא הפסיד את כל זה. אז כשהוא הפסיד את כל זה, זה הלך לעם ישראל, אבל הראש שלו במערת המכפלה. מצד הקדושה שהייתה בו. לא להיוולד איתם, אלא הבחינה, עשיו, היה, צריך לתקן, זה שני מהלכים בבריאה, בכל העולמות, שיעקב היה צריך לתקן מהלך אחד, ועשיו היה צריך לתקן מהלך אחד. ברגע שעשיו בחר ברע, יעקב קנה לנו את הבחירה, הכל זה אצל יעקב, בגלל הסיבה הזאת. השלמות של המהלך שהיה עשיו צריך לתקן, זה דוד. דוד משלים בעצם את כל עניין עשיו. לכן, כתוב בתנ"ך
שניים אדמונים. ביצע הראשון מיניהו אדמוני, והאדמוני השני זה דוד המלך. כל מה שהיום הזכרנו קצת על דוד, שהוא היה כולו אש, אבל את כל האש הזאת הוא שיאבד לתורה. זה מה שעשיו לא רצה לעשות. לשאבד את כל האש שלו לתורה. רש"י ורבנו תם. רש"י, רש"י ורבנו תם, הם לא המציאו את התפילין. קוראים את זה על שמם. זה נקרא על שמם, על שם המחלוקת בהלכה. אבל התפילין האלה, רש"י ורבנו תם, מהר סיני, מי מתן תורה מניחים אותם? כן, אני יודע, אבל שמה הניחו לפני רש"י. לפני שהוא, לפני שאמרו שזה רש"י, רק עכשיו זה רבנו תם. תראה, הסוגיה של התפילין של רש"י ורבנו תם זה סוגיה כבר בגמרא. והגמרא דיברה את זה על פי כבר התורה שבעל פה. זאת, זה כל הדורות היה. כל הדורות, התפילין האלה, המחלוקת הזאת, הספקות האלה היו כל הדורות. כל הדורות. כל הדורות, ממתן תורה, היה תפילין רש"י ותפילין רבנו תם. אז למה שפה של רש"י, לפני שרבנו תם נולד, מה הניחו? הוא תוכל רש"י, לא הניחו את רבנו תם. לא, הניחו גם רבנו תם. זה, התפילין האלה, הן נקראות על שם רבנו תם, כי בתקופת הראשונים נפסק ההלכה, זרם כזה, צד כזה, זרם כזה. אבל התפילין האלה קיימים תמיד. זה תמיד הניחו את התפילין של רש"י ורבנו תם. בכל הדורות. ואתה רואה שעל פי הפשט, זה לכאורה מחלוקת. אבל על פי הסוד זה לא מחלוקת, אין בכלל מחלוקת. זה שתיים אמת. רבנו הרי כותב מפורש, שתיים אמת. כן? יש, התפילין הרי, כתוב למען תהיה תורת השם בפיך, נכון? הכוונה של התפילין. אנחנו אומרים את זה. שצריך לכוון, שמניחים תפילין למען תהיה תורת השם בפיך. וכתוב בזוהר הקדוש שהתורה זה חוכמה, זה לימוד. וכוחות המחשבה מתחלקים לשתיים. בכלליות. אפשר גם לחלק יותר, אבל בכלליות לשתיים. שמה הם נקראים? חוכמה ובינה. יש בחינה שנקראת חוכמה, יש בחינה שנקראת בינה. חוכמה זה יותר ההתעוררות של ההבנה, והבינה זה העבודה עם ההבנה. לכן בינה זה מלשון בניין, לבנות את ההתנוצצות של החוכמה. זה חוכמה ובינה. אומר רבנו הרי קדוש, שעל ידי תפילין רש"י אנחנו משכים את אור הבינה, ועל ידי תפילין רבנו תם משכים את אור החוכמה. לכן צריך את שניהם. לכן גם המקובלים מקפידים להניח את שתיהם ביחד, כדי לקבל את ההערה הזאת ביחד. רק המקובלים? היה לי גם... הספרדים, הספרדים קיבלו מדרך המקובלים. טוב, אז אני בעל תשובה כבר, ברוך השם, מודה להשם כמה שנים כבר. יש לי איזושהי סוגיה עם המכשיר שלי, יש לי מכשיר בתוך הכיס, אין לו הכשר, אין לו מוכשר. זו עסקה דרך חברת סלולר שנקראת יופון. אחד מהחברות המתחרות, כמו גולן טלקום, סלקום, פלאפון, בכלל זה באלה. אני מתלבט, מתי לנתק, או מתי לנתק עצמי מהאינטרנט. וזה קצת דילמה קשה עבורי. אני מאוד מאוד רוצה להתנתק מהאינטרנט, כדי ללמוד ולהתעלות במעלות רוחניות. ואם תתנתק, יהיה לך קשה? בהתחלה יכולים להיות לי מאוד מאוד קשה. תודה, תראה. אולי אתה יכול לעשות את זה בדרך כזאת. תקנה מכשיר של שיחות ו-SMS אם אתה צריך, ותשאיר את זה. ותשתדל לאט לאט להשאיר אותו בבית. בעיה שאני הורים יכולים מאוד מאוד להתנגד לכך. למה? לא התנגדו, הם לא נראה להתנגדו, אבל יכול ליצור מצב של אי-נעימות. תעשה את זה בחוכמה, תגיד להם שיש כל מיני בעיות ב... באייפונים, יש, עם אייפונים כל כך מורכבים, יש בהם בעיות. לפעמים קשה לך להסתדר עם זה. אתה רוצה טלפון פשוט לשיחות. לא, אתה משאיר את האייפון. אני משאיר את האייפון, אבל לשיחות פשוטות. אפשר, תקנה משהו בזול. תגיד להם, לפעמים אני מעדיף להשתמש בטלפון זול. תחבולות את זה. זה יותר כסף. זה הכיוון, אבל. אפשר להתנתק גם מהאינטרנט ולהשאיר את הפלאפון רק לשיחות. כן, אם אתה יכול, כן. זה ודאי, אם אתה יכול לעשות את זה, זה הכי טוב. אבל אם אתה קשה לך, אז תעשה את זה ככה. ואני גם ארצה איזה ברכה לזיווג מהר במהרה בימינו. יצא שתזכה להקים בית נאמן בישראל. אמן. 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 אמן
כן, כן. לא, יש שיחה של רבנו, זה, אני לא זוכר איפה היא מובאת, אז רבנו אומר שלאדם יש הרבה שידוכים, כן, ולפעמים השידוך של האדם זה רק שיציעו לו ולא יצא מזה שום דבר. ולפעמים השידוך של האדם זה שהוא ייפגש פעם אחת וזה לא יצא. לפעמים פעמיים וזה לא יצא. תכף, אני אסביר את זה. אני אומר מה שרבנו אומר. אחר כך רבנו אומר שיש שידוך שיהיו מאורסים וזה יתבטל. אחר כך אומר שיש שידוך שיהיו נישואים כמה זמן והתגרשו. ואחר כך אומר כמה שנים והתגרשו. ויש שידוך שנשאר כל החיים. וכולם השידוכים של האדם. כך רבנו אומר. זה שיחה של רבנו. לא זוכר איפה נמצאת. אז רבנו מסביר שהעניין, אנחנו רואים היום שידוך בעל ואישה. אבל רבנו מסביר שזה לא, יש ברוחניות המושג שידוך הוא יותר גבוה. הכוונה, יש עניין של האיש להשפיע על האישה. עכשיו, כתוצאה מזה שהוא משפיע, גם הוא מקבל. אבל יש עניין של השפיע. והסדר ההשפעות, או סוד ההשפעות, הוא לא רק שמתחתנים. אז זה מה שרבנו מגלה. שברגע שאמרו ליעקב, הציעו לו את דבורה. לא יצא שום דבר מזה. בסופו של דבר לא קרה כלום. הם לא נפגשו אפילו. עצם העובדה שהזכירו לו, כבר נוצר איזשהו בחינה של קשר מסוים בין הנשמות שלהם, וכבר הושפע אליה משהו שהייתה צריכה לקבל ממנו, וזהו, לא צריך יותר. בזה התמצא כל העניין. ואחר כך רבן אומר, ואחר כך אם הם נפגשו פעם אחת ולא יצא כלום, אז גם כן, היה פה איזה סוד של השפעה, וזהו, לא צריך יותר מזה. לפי כמה שהם מחוברים וצריכים לקבל זה מזה, בפרט האיש להשפיע על האישה, אז כך יהיה יותר קשר ביניהם. זה נקרא סודות בנשמות. זה כמו שלפעמים אנחנו, אדם צריך לקבל ממישהו. איזשהו נגיד הבנה או עצה או דבר תורה, אז הוא ייפגש איתו, ידבר איתו, ילמד איתו, יקבל. עכשיו, זה יכול להיות מישהו שצריך ללמוד אצלו 10 שנים. זה יכול להיות מישהו שצריך ללמוד אצלו שנה. יכול להיות שבעצם מה שאני צריך ללמוד זה בשיחה אחת מתמצא. יכול להיות שאני גם לא צריך לפגוש אותו, אלא מישהו יגיד לי בשמו איזה דיבור ואני מקבל את זה. עכשיו, הכל זה קבלה. כל זה, זה מובן, נכון? זה מובן של הקבלה הזאת. אז צריך לדעת, הכל זה בהשגחה פרטית. זה קשרים בין הנשמות. אז כמו שיש ללמד תורה אחד את השני, קשרים כאלה, כך יש גם בין איש ואישה את הקשרים האלה. קשרים בין איש ואישה זה דברים רוחניים מאוד מאוד גרועים. הבעיה שהתאוות הגשמיות של העולם הזה מבלבלות לנו את העיניים, אז לקחו את זה לשטות והבל. טוב, זה הניסיון של הדור שלנו, כן? התאוות והבלבולים האלה. אבל באמת, קשר בין איש ואישה, זה דברים מאוד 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 גבוהים. כמעט אין מציאות של תיקון ופעולה רוחנית יותר גבוהה מאשר יש בין איש ואישה. זה חידוש, פעם מישהו הראה לי את זה, זה דבר שגם הוא וגם אני מאוד השתוממנו. יש כזה דבר שפעולה ברוחניות שהתפילות, המצוות עושות ייחודים. ככל שזה יותר גבוה, זה עושה ייחוד יותר גבוה. אז אומר, הרשש כותב, ומתי נעשים שתי ייחודים הגבוהים ביותר בכל השנה, בכל המציאות, בתפילת נעילה ובשעת החתונה. זה פלא עצום, שבחתונה ובתפילת נעילה, זה אותו ייחוד. ואומר, תלמיד הרשש אומר, הוא בשעת החתונה זה יותר גבוה אפילו מנעילה. שברשש זה היה מובן שזה בדיוק אותו דבר, אז הוא עשה עוד חילוק בזה, הסביר שזה שתי מדרגות, הוא אומר, זה הייחוד הכי גבוה שיש. פלא פלאים הדבר הזה. אז יש בזה עוד הרבה דברים. לכן, הרבן אומר שיכול להיות שקשר בין איש לאישה, זה לא חייב להיות שהם דווקא מיהיו זוג נשוי. ואפילו יכול להיות שהם לא ייפגשו וכבר יהיה איזשהו קשר. פעם שמעתי בשם אחד הצדיקים, כדומני שמעתי את זה בשם הרב רומפלר, אני לא זוכר, כך נדמה לי, שהוא אמר שהצדיקים מאוד גדולים, הם משפיעים לכל נשמות ישראל. אפילו בלי שיפגשו איתם. היום זה יכול להבין, בספרים, אבל גם, פעם זה היה גם שלא היה ספרים ולא היה דיסקים ולא היה כלום, הפעולות הרוחניות נעשות. אז שמעתי בשמו שהוא אמר שלכן חשדו במשה רבנו באשת איש.
בגלל שבאמת כל הנשמות, כולל אנשים, כולל הגברים, קיבלו ממשה רבנו. משה רבנו מירה, הוא לא ראה שום דבר, לא ידע משום דבר. אתה עמוד פה, אתה פה עמוד עם עדי, היה בקודש הקודשים. לא, לא שייך לו. אבל בגלל שהיה כזה עניין רוחני, לכן היה יכול להשתלשל לעולם הזה מציאות, בכלל שיחשדו בו בכזה דבר. אבל העיקר זה לדעת שזה... כל הדברים בעולם הזה, זה הכל יש להם שורשים, פעולות, עניינים רוחניים גבוהים. זה עומקם של הדברים. זה, לא כרגע נאריך בזה, אבל ברגע שיש כלי לתורה, בוודאי שכבר נעשה גם כלי לפרנסה. זה ודאי נעשה. זה בכלל 200-100. אם אדם עושה כלי לפרנסה, זה לא ברור שיהיה כלי לתורה. אבל אם אדם עושה כלי לתורה, אז על פי רוב זה כבר, או, צריך לראות, קצת לחדד את זה, אבל המציאות היא שזה כבר יעשה כלי לפרנסה.